עכשיו, לטובת מי שכבר רוצה לרוץ ולגייס כסף, עצה מאיתן אבריאל. שלום איתן. לבוא עם מספרים מדויקים ולהיות מוכנים להסביר בדיוק איך הגעתם אליהם. תחום ההשקעות והעסקים הוא היום מידע כמותי, והמשקיעים רוצים לראות שאתם אנשים רציניים. תהיו גם בטוחים שהם יבחנו אתכם על המספרים האלה. יש המצאות שמי שלא חי בישראל לא יבין אותן. כזו למשל היא ההמצאה של משה נגר. משה מקווה שבתים של שומרי מסורת יתלהבו מהרעיון שלו. הוא מבקש 745,000 שקלים תמורת 12%. ערב טוב. שמי נגר משה. אני מנהל ובעלים של מפעל שנקרא עמודי 6, ומתמחה בייצור שיש למטבחים, דלפקים, חדרי אמבטיה וריצוף בשיש. פיתחתי מוצר חדשני ובטיחותי שהופך את משטח השיש למתקן חימום ייחודי לאוכל ותבשילים, וכן לחימום כלי אוכל לפני ההגשה, והכל על המשטח השיש הקיים במטבח. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את האוכל שחיממנו על גבי האש או על גבי קיריים קרמיות, פשוט מעבירים אותם על המשטח החם. גוף החימום יושב מתחת לאבן הקיסר, שנראה פה, בשיטה ייחודית שפותחה על ידי צוות המומחים. הוא מתאים גם לבישול איטי של תבשילי גדרה, ומשטח החימום משמש גם כפלטת שבת. הפטנט ברישום בארץ, באירופה ובארצות הברית. לשמחתנו התקנו כבר משטחי חימום ייחודיים במספר מטבחים תעשייתיים, ובמספר מטבחים ביתיים, והתגובות נפלאות. עקרות הבית פשוט מציינות על מהפכה של ממש במטבח אצלהם. כשההשקעה נדרשת היא פה 745,000 שקל בתמורת 12%. תודה רבה וערב טוב. תן לי להבין, מפעל, אתה מציג פרזנטציה מדהימה. אתה בא פה בשביל 600,000 שקל? תראה, אולי זה הסכום שנדרש כרגע בשביל להרים את הפרויקט הזה הלאה. מה הטמפרטורה של הפלטה? הפלטה מגיעה לטמפרטורה של בסביבות בין ה-90 ל-100 מעלות. תגיד, אתה מוכן לקבל את אותה השקעה נגד 60%? זאב נראה להוט יחסית לסגור עסק. מה הפוטנציאל שהוא מזהה כאן שהכרישים האחרים לא מזהים? תראה, יש לנו אוכלוסייה מאוד גדולה של דתיים בארצות הברית ובצרפת, במקומות האלה, שבכלל עוד לא הגענו ולא התחלנו לעשות שם את השיווק. אני חושב שאם אתה רוצה לבוא איתי בכיוון של 50% גם לגבי חוץ לארץ, אז צריכים לעשות את השלב הראשון של הארץ, להיות רציני בנושא של הארץ, לעלות אולי קצת בנושא של האחוזים קצת הלאה, קצת יותר. ברגע שאתה נותן איזה אחוז מסוים, זה בכל הפעילות של העסק, גם בארץ, גם בחוץ לארץ. קשה מאוד להפריד גם את הפעילות שלך באופן אישי, שאתה תשתתף בניהול, מה תעשה בחוץ לארץ, מה תעשה בארץ. לכן אתה חייב לדבר על הכל כמקשה אחת. זה מעריך שפוטנציאל הרווח הגדול של המיזם הוא בעיקר בקרב הקהילה היהודית בעולם, ולכן מחפש שותפות בכל העסק. הוא לא מסתפק רק בשוק המקומי, כפי שציין משה. אי אפשר לעשות את אז אני מוכן להמשיך לנהל את הנושא הזה בנושא של חוץ לארץ, בנושא של כיוון 50%. אתה הצעת 740,000 נדמה לי? כנגד 12%? נכון. אז אני מציע לך כנגד 740, 60%. כולל הארץ, כולל חוץ לארץ. אז אני מוכן, הארץ כולל חוץ לארץ, ללכת על 1.5 מיליון. כבר ראינו את זאב נוקט בתרגיל הזה. הוא מציע הצעה שמדהימה את היזם בחד צדדיות שלה, אבל אולי תקל עליו בהמשך להתפשר באמצע. אבל מתברר שגם משה יודע משהו על משא ומתן קשוח. טוב, אולי לאחרים יהיו הצעות יותר טובות, יותר נדיבות. הבנתי. טוב, קיבלת הצעה, אז חבל שאתה לא מתייחס אליה. למה יש לך הזדמנות נדירה לפתח את העסק בצורה משמעותית? אני לא רואה את עצמי נכנס למיזם הזה, למרות שהוא די מעניין ואני חושב שהוא בר הצלחה. אין לי את ההבנה המספיקה וגם אין לי את הערך המוסף שאני יכול לתרום מעבר להשקעה הכספית, לכן אני בחוץ. תחשוב. אני חושב שזה רעיון טוב, אם תקבל פטנט עבורו, כי אתה בשלב ההגשה, עוד לא בשלב הקבלה. זה יהיה נהדר, כי תוכל לגדר IP לכל העולם. כמו שזה נראה לי עכשיו, בתחושה שלי, אני בחוץ. כל השאר זה רק דיבורים, כאן יש לך הצעה. הרעיון מדהים, אני לא מסוגל לתרום לך ואין לי פה ערך מוסף, אני בחוץ.
4 כרישים בחוץ, ועל השולחן מונחת כרגע רק ההצעה של זאב, שמבקש 60% במקום 12%, אותם ביקש משה. אני אשמח לשתף איתך פעולה בנושא, אבל צריך לשנות קצת את הסכום. הכרישים מיד אחרי הפרסומות. לפני הפרסומות הציג משה נגר שיש שמשמש פלטת חימום. משה ביקש 745,000 שקלים והציע בתמורה 12% בחברה. אז אני מציע לך כנגד 740, 60%. אז זה לא ילך. כולל הארץ, כולל חוץ לארץ. אולי לאחרים יהיו הצעות יותר טובות, יותר נדיבות. הבנתי. אני לא רואה את עצמי נכנס למיזם הזה. התחושה שלי, אני בחוץ. אני בחוץ. עם 4 כרישים בחוץ, משה נאלץ לחזור להצעה המקורית של זאב. אני גם נתתי לך את ההצעה. אני אשמח לשתף איתך פעולה בנושא. אני חושב שהצעה סבירה של לקבל גם על חול וגם על הארץ, כמו שאתה ביקשת, בכיוון של 40-45%, אבל בסכום צריך לשנות קצת את הסכום. 1.5 מיליון על 40-50%, כמו שאתה רוצה. בתנאים האלה, אני מאחל לך הצלחה ואני בחוץ. תודה רבה, ערב טוב. בהצלחה. זאב, אם הוא היה נשאר פה עוד כמה דקות, היית מבקש ממנו מחירה מוקדמת של כמה עשרות אלפים. חבר'ה, אתם לא הייתם פחות קשוחים במשאים ומתנים שלכם. תשמע, הרעיון לדעתי, נראה לי רעיון מדהים. אם יש לו פטנט על העניין, זה גם שוק בארץ, זה גם שוק גלובלי. ברור שהבן אדם הוא בן אדם אמין, ואם אפשר לעזור לו לקחת את המוצר הזה בגדול החוצה, זה יכול להיות עסק סופר מעניין. נו, איך התעקשת? תשמע, זה אנשים שיודעים מה הם רוצים, והמוצר שלי הוא מוצר מאוד ייחודי, שאני חושב שמי שבעצם לא לקח אותו, למרות שהוא התעקש, זה הפסד שלהם. באת מוכן לאפשרות הזאת של משא ומתן? בעיקרון הבנתי שיהיה לי משא ומתן, לא ידעתי שהוא יהיה כזה קשוח, ובעצם הם רצו פי כמה יותר, אז לא הייתה לי הרבה אפשרויות, אלא לעמוד בבקשה שלי. מקסימום, תבוא שוב. בעזרת השם. תודה. כן, למדנו שגם היזמים, לא רק הכרישים, יודעים לנהל משא ומתן.